כמה שאנחנו נשמע סיפורים ונצטמרר ונלך למחנות אושוויץ ונסתכל ונעבור וניכנס לתמונה הזאת בחיים לא נוכל להבין מה היה שם לא נוכל להבין את התופת האיומה הזאת את הרוע הלב שהיה להם היה יהודי אחד, יכול להיות שהוא עוד חי שנמצא בחוץ לארץ הגיע לשם איזה רב אחד, כנראה לצורך איסוף כספים לישיבה שלו או משהו כזה. מנהג בני אשכנס בחוץ לארץ, שהם לא עושים ברכת הכוהנים בתפילה, רק בשבתות וימים טובים. ככה יש איזה מנהג של כמה קהילות שם. הוא בא לשם, הרב הזה מגיע לאותו בכנסת, היה שם איזה יהודי מבוגר מאוד, היה איזה חג הוא שבת, לא יודע איזה עניין, שכן אומרים ברכת הכוהנים. הוא שם לב שהיהודי הזה, כל פעם שיש ברכת הכוהנים, הוא יוצא החוצה. יהודי מבוגר. הוא, הוא לא הבין את התעלומה הזאת. הוא ניגש לרב הקהילה, רב הבית כנסת, ואמר לו, תגיד, יש בזה משהו? הוא אומר לו, אני גם, אני רב בקהילה פה, וגם אני ראיתי את זה, ולא הבנתי. אני שאלתי אותו. ובוא תשמע מה הוא ענה לי. אומר הרב בוא תשמע, בוא תשמע מה סיפר לי היהודי הזה, מספר היהודי הזה אנחנו היינו בגטו ורשה, היינו שם באושוויץ היינו שם במחנות והנה לפני חג הפסח התלכדנו כמה חברים ביחד והחלטנו שהפסח הזה אנחנו רוצים לחגוג אותו כהלכתו כמה שאפשר היינו קבוצה של כעשרה חברים הלכנו ממש בניסי ניסים, השגנו קמח, הצלחנו לאפות שלוש מצות, השגנו איכשהו, השגנו יין, ממש הרגשנו בעננים, לא אמנו איך בתופת הזאת הצלחנו להשיג כל כך הרבה דברים לחג, הקדוש הזה. עשינו הכל בשושו, ועד ערב חג הצלחנו לאסוף מרב המצרכים לחג הקדוש, היינו בשמחה נוראה. מגיע ליל הסדר, אנחנו יושבים בליל הסדר ושרים ושמחים כאילו אנחנו לא נמצאים בשואה. כאילו לא מחפשים להרוג אותנו, כאילו אנחנו נמצאים עכשיו בבית, בשמחה גדולה. אחרי מספר דקות שאנחנו נמצאים בעיצומו של הסדר, אנחנו שומעים צעדים, מגיע חייל נאצי ארור, נכנס אל החדר, ורואה אותנו באמצע ליל הסדר. הוא מסתכל עלינו וצוחק. הוא אומר, תגידו לי! יהודים חצופים, מי ארגן פה את הסדר הזה? כמובן ששתקנו ולא דיברנו. אף אחד לא דיבר, כולם שתקו. ואז החייל מעצמו אומר לחבר שלי שישב לידי, סמוך אליי, אומר לו, זה אתה, נכון? הוא לא ענה לו, שתק. הוא לקח אותו, ואמר לו, בוא אתה עכשיו. אני אהרוג אותך ליד החברים שלך. כולם יושבים שם, מסתכלים, לא יודעים, לא יכולים להגיד כלום. החייל לוקח את החבר שלו, מצמיד לו אקדח לראש, אומר לו, מה הבקשה האחרונה שלך? אומר לו, הבקשה האחרונה שלי אני יכול לדבר כמה רגעים עם החברים שלי? אבל לא תדבר. אמר להם, אחים יקרים שלי, אני כהן, ואני רוצה ברגעים האחרונים של חיי, לברך אתכם בברכת הכהנים. אותו חבר הרים את הידיים ועשה נשיאת כפיים ועשני השם ישמריך בירך אותנו ברכת הכהנים וככה שהוא מסיים החייל הנאצי הארור הזה מצים לו את האקדח והורג אותו. אומר אותו יהודי לא אכלנו לשכוח את הרגע הזה איך נפרדנו מחבר שלנו בברכת הכהנים שהוא בורך אותנו. כל החיים זה הלך איתי אחרי שעברנו את השואה היה לי מאוד קשה לחזור ליהדות. ניסיתי להתנתק, ניסיתי לברוח מהמצוות, לברוח מהקדוש ברוך הוא. כל פעם שבאתי לעשות איזו עבירה או איזה משהו, אותו חבר בא לי מול העיניים ואני שומע באוזן שלי את יברך השם וישמריך, אבל לא אכלתי. וזה מה שהחזיק אותי והחזיר אותי בחזרה לאבא לשמור תורה ומצוות. בזכותו, בזכות החבר הזה, הוא לא הבין שאני בזכותו נשארתי. מאמין באלוקים כי אני שומע את זה עד היום. ותגיד לי אתה רבי יהודי, ככה הוא אומר לרב הקהילה שם ששאל אותו, תגיד לי הרב, כשאני בא לפה לבית הכנסת ואני רואה את הכוהנים עולים ושומעים, באותו רגע כל כולי אני בצברבורת ואני רואה את חבר שלי עומד וצועק לנו בדם האחרון של חייו, יברך השם ישמריך, נראה לך שאני מסוגל לשמוע את זה? הוא בורח החוצה, הוא לא מסוגל לשמוע את זה. עד היום, שעברו עשרות שנים, וברוך השם, שומר תורה מצוות. זה <אז> גבורה יהודית רבותיי בשנייה האחרונה של החיים שלו, מה הוא רוצה?